קרן גיימינג, ואנחנו בסרטון חדש של הערוץ. יש איתי פה אורח שקוראים לו קורן, תגיד שלום. היום אנחנו הולכים לעשות את אתגר החצי מסך. טוב, אז זה הדק שלי. מי שרואה, אז אוקיי, אני הולך להציע לו בטן. אתם לא תראו את המסך שלנו. אוקיי, אני נכנס. טוב, כנס. זה אתה נכנס? כן, גם אני בקרב הזה. עוד לא נכנס לי, אוקיי. זה לא הכי יפה כי יש לי שתיים. לא כל כך מעניין, אבל... טוב. הוא לא יכול לראות מה אני עושה, אז אין לו שמץ של מושג מה הפוש שלי. אין לי מה לעשות את זה ממש. חוץ מפרינסס, אין לך פרינסס! כן, חצוף. אוקיי, תודה. מה זה? פאק. עכשיו עשו משהו לזק שהוא לא מוריד את כל הגורמים בארץ. מה קורה שם? נו. אני שומע פה קרה. אני רואה פרינסס. שיט. לא מאמין. מה? הרסת לי. לא יודע. אתה לא. מה? נשאר לי 44 חיים. זה מצוין לי, אתה יודע למה? נו. כי זה לא מופעל לי הבניין האמצעי שלך, אז אחרי זה שאני צריכה להוריד. מה קורה שם? למה אתה לא יודע? מה עשית פה? אוי אוי. שיט. אתה הרסת לי את הצד השני. הרסת לי. ועכשיו יש לי 44 לצד השני. נשים פרינס. למה אני רואה חצים? אם אני ארוס אותה, אין לי כוח כבר. מה קורה שם? שיט. יש לי חייל שמפתיע, עוד לא הרסת לי, אתה לא קרוב לזה. ירדתי לך? לא. עכשיו כן. הנה. אוי, לא מאמין. לא, אני חייב לרוס לך. שם אתה עובדה. איפה זרקתי את הפיירבול? מה עשית פה? שיט. למה יש פה פרינסס? אתם יודעים שיש אתה רציני? כולה התגברתי על הפוש הזה, עכשיו אתה שמת לי את הפרינס. או הרסתי לך. לא מאמין. חייב להרוס לך שיט. לא. מה קורה שם? אוי, לא ראיתי. לא. מה קורה שם, קורן? לא. טוב, נעשה עוד 2 קרבות ונגמור את הסרטון. יאללה. אוקיי, תבקש. טוב, תבקש אתה שנראה שאתה ארנה 7. תבקש. אוי, ירי, נכנסת אליי. לא, זה לא אני לא נכנסתי לקרב הזה. הנה, ביקשת. נכנסת? כן, זה אני. אוקיי. טוב, אני אחכה ל10 אליקסר. אני אתחיל בקיבוצים. מה קורה? מה קורה שם? אני מטפל בעניינים. לא! מה קורה שם? פרינסס תוכלי לגעת. אומייגאד. מה עשית? לא יודע. ויתן מכה, מקפוצת מכה. שט. מה קורה? רגע, ראית את הספארקי עכשיו? הספארקי רקדה. לא, פשוט שמעתי אותו. הספארקי רקדה, היא עשתה סיבוב שלם. סוג של... הספארקי עשתה סיבוב שלם. כאילו ממש, היא עשתה סיבוב. כן. מה אתה קורא אותי? תשאלו לנו בתגובות
יש איזה ערוץ לחברים שלי שאני ממש אשמח אם תיתנו להם סאב. AUU4 Gaming, תיתנו להם סאב, אחלה ערוץ. מה עשית פה? מה זה ירים? תנו גם לירים. מה קורה שם אתה... שיט! אתה עושה לי, אתה משלש אותי! אתה משלש אותי! ירין, מה קורה שם? אני נשארתי על 700 חיים. מה? ירין אוי, נו באמת. לא יודע, יש לי גם... ניצחת. אתה עוד שנייה משלש אותי. אני אתן לכם גם את הערוץ של חבר שלי, שמי שאיתי עכשיו בדסקריפשן, וגם של חברים שלי, אני אראה לכם אותו. חבר שלו. ממליץ להירשם. אני לא בדיוק חבר שלו, אני דוד שלו. אותו דבר, חבר, לא! שיט! לא! ספרקירה! הרסת לי טאו. וואלה? אוי, לא, שילשת אותי! לא! נכון שני, עכשיו נעשה את זה. האם ננצח אותו 3 פעמים? אם אתה משלש אותי פעם, אם אתה מנצח אותי 3. טוב, בוא נשנה דק. למה הדק הזה עושה לי נחס היום. נו, מה קורה עובד שלי? כן, בסרטון הבא אני הולך לעשות על מיינקראפט. מי שאוהב שיתחיל להסתכל על הסרטונים האלה. וכן, קורן יופיע איתי בסרטוני מיינקראפט, אתה רוצה? מה? לא שמעתי? להופיע איתי בסרטוני מיינקראפט? אין בעיה. רק תזמין אותי פעם הבאה ואני אבוא. עושה את זה, שים לו את זה בדק. ירין, יש מצב שאתה משפר לי את המיני פקה לתת לי אחד? תבקש. ביקשתי מזמן, עזוב. שיהיה לי בקשה אתה מביא לי, כי אני חייב שם מיני פקה של לב 7. אוקיי, יאללה. תציע. נו, מבקש. אני? אוקיי. זה אני. אתה? כן. אוקיי. טוב. כפי שאתם יודעים, זה לא אתגר ממש קל. כאילו צריך לדעת, אתה לא יודע מה הוא זורק לך וכל השטויות האלה. מה קורה שם? אומייגאד! פוש של נכים. כאילו כלום לא היה. לא! גוד ביי. זה די שחקן שאתה אוהב ושונא כשמשתמשים בו עליך. רואה ג'יינט. אני לא הכי אוהב אותו, אבל... רגע, איך אנחנו משגרים את זה אלינו? כמה נשארו לך, קורן? אני לא אומר לך. שיט. לא. אם אתה רוצה, תראה את המשחק בעצמך, שיט. מה הולך שמה? לא. וואו, כמה דמית. בבקשה. מה שמה? יד רע. אבל מה היא? היא הורסת, כן, זה ברמי. מה קורה? מה זה שם? אתה עושה לי 2. נו. לא הרסת לי את זה, אבל אתה עושה לי 2-0. לא מאמין לך. אבל גם הצד השני, תראה לך. כמה נשארו לך חיים מהצד השני? לא הרבה. מה שמה? יואו! מה קורה? אוי. אל תדאג, אני חושב שאני שולט. מה קורה שם?
על מה שמת ארון? לא הבנתי. אוי, נו באמת. אתה צוחק איתי? מה יש שם? אתה הולך לשלש לי את המוח. אני חושב שהטוב משלוש זה אתה. אוי, לא. לא, אני חייב להרוס לך. ליז, שרות. לא מאמין. טוב, אז זה כל הפרק היום. אל תשכחו לתת לי לייק. ואם אתם לא רשומים, תרשמו. אז יאללה ביי.